להתקטב בכל מקום אפשרי. העסקנים הגדולים של ברסלב אמרו, תגיד, אני הייתי איתם, אני בעצמי בתוך השיחה הזאת, בתוך הישיבה הזאת, העסקנים הודיעו ואמרו לפרסם שביום חמישי בבוקר ישר אחרי התפילה, כל מי שבבלרוס יצא לכיוון הגבול, נהיה שם באזור האלף איש, מגיעים שם תקשורת, מגיעים שם עולמות, בעזרת השם אנחנו נעבור את הגבול יום חמישי על הבוקר ונעבור לאוקראינה. להודיע, להודיע, להודיע. חברים, לא להתמהמה ולא לבזבז שום זמן, עכשיו להודיע. זה דבר מאוד חשוב, זה הדבר הכי חשוב כרגע שאפשר לעשות בשביל לעזור ליהודים. לפרסם, לפרסם, לפרסם את ההודעה הזאת. שוב יש בעולם, רק לסמוך כל הזמן ולחם.